זה הקדמי, זה הימני? שמאלי. איזה חברים טובים יש פה. לא, השמאלי, השמאלי. שמאלי. שמע, אמרת שתתרסק, אני האמנתי לך. איך הקבוצה הזאת עובדת? ממש של נשמות, דקות, טהורות. תודה באמת. זה ייכנס. לא זה. תגיד שזה רק היה בשביל הצילומים. תמיד, אף אחד לא רץ אליך לשאול אתה צריך עזרה, כולם צוחקים. הנה ראובן בא. טוב, רב חר. אני אעזור לך. אם אתה יכול לבוא לכאן. רד למטה, רד למטה.